דרך קיצור. הדרכים שבהם אני יכול למצוא קרשים ישנים או ברזל חלוט. אני הולך קצת לנגן ולנגר ביחד. יום שני, גשם בחוץ, חיכיתי שקצת יתבהר ויצאתי לאמץ עץ, גם ברזל. חיפשתי אותם בכל מיני מקומות ומצאתי. הנה, האמת שאני עכשיו רואה משהו שאפשר לעשות איתו משהו מאוד יפה. קצת ברזל ישן, לא יזיק לאף אחד. אוי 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 אוי. בוא בן. זהו, הכל מועמס. אני מסתובב פה עם הקרשים הישנים והברזלים שאספתי, ואני חושב מה אני הולך לעשות עם זה, ופתאום אני מבין שהדבר שאני אבנה זה שולחן. שולחן בעצם מסמל את ההפך ממשהו שנזרק, מפסולת. שולחן מאחד סביבו משפחה, חברים. אז אני את הדברים האלה שנזרקו הולך להחזיר לתוך בית בתור שולחן. אתם באים איתי? קדימה. כשהבנתי שאני עושה שולחן, החלטתי להתקשר לאוריאן, לאחיין שלי, שיכתוב לי פסקול מוזיקלי שמתאים לפרק הזה. הוא בכיתה ז', הוא מנגן פסנתר, והמוזיקה שאתם שומעים זה ממנו. הברזל הגדול הזה, אני רוצה לעשות מין שולחן של בערך 1.40 מטר, ועכשיו אני, אחרי שחתכתי את זה, אני בעצם מרתך את החלקים שהקטנתי. וואו, לא תיארתי לעצמי לכמה עבודת שיפוץ זקוק ברזל ישן. אבל מתחת מתגלה ברזל חדש ישן. זה היופי שלו. זה לא כאילו רטרו, זה וינטג' אמיתי. הישן והחדש יחד. כמה אנחנו נבלים מקצת חלודה בחיים, אבל חלודה ניתנת להסרה גם בגוף שלנו. הברזל הבסיסי מרותח. נראה מה השלב הבא. את כל הרשת הזאת אני עושה מברזלים שהיו בתוך תריסים ישנים. מעבר לריתוך, צריך להוריד את החלודה שמתפשטת, לעזור לו להשתקם. אבל אנחנו בדרך הנכונה. מחזור בקבוקים באהבה. כשמדברים על מחזור בהקשר של חפצים ישנים, של פסולת, אז משתמשים בזה בקונוטציה מאוד חיובית. וכשמדברים על מחזור בהקשר של בני אדם, זה מקבל קונוטציה שלילית. בוא'נה, הבן אדם הזה ממחזר את עצמו. למה? תחשבו איזה דבר יפה זה מחזור גם אצל בני אדם. דברים שהיית אוהב לעשות כשאתה ילד, אתה פתאום עושה אותם כשאתה מבוגר. יש בזה משהו קסום.
זה מקבל פרספקטיבה של זמן, נותן להם משמעות אחרת שאתה מבוגר. למה להתייחס למחזור אצל בני אדם כדבר שלילי, ומחזור בהקשר של חפצים כדבר חיובי? צריך לשנות את הגישה הזאת. למחזר, גם בהקשר של חי, גם בהקשר של דומם, זה דבר מקסים. ממש צער בעלי קרשים. צער בעלי קרשים. אנחנו נעזור להם. ואתם תראו, הקרשים האלה יהיו כל כך יפים שמישהו יוצא אותם בבית שלו. לא החלטתי אם אני רוצה את הסיבים לאורך או לרוחב, אבל אני ממש בטוח, אני מתחיל לנסר. אני מנסה לעשות מין משטח פרוסות כזה. מתחילים להדביק את הפלטות. הדבק אוהב להתייבש עם מוזיקה. הוא מתייבש ככה יותר מהר. טוב, אז החלטתי שהטקסטורה של העץ תהיה לרוחב בגלל האורחים של העץ שהיו לי. מגלף עם זה. מקצוע ידני אינדונזי. אז זה אומר שהדבקתי 3 יחידות של פסי עץ, ואז את שלושתם הדבקתי ליחידה אחת גדולה. זה הרבה עבודה. שימו לב שאני מחבר את הקליבות גם לשולחן, כי זו פלטה של 1.5 מטר, ואם לא יהיה חיזוק באמצע, תיווצר בטן. בסוף כשהכל מודבק ניסרתי לגודל הסופי של המשטח, והוא מאוד כבד. זה מה שנקרא עץ מלא. אני הבאתי משקל ואני אראה כמה אני שוקל יחד עם זה. בוא 62.5? פחות 62 קילו, זה שוקל 30 קילו. עכשיו זה אמור להיות מונח על זה. טוב, כאן אני חשבתי שאני מסיים, אבל פשוט לא יכולתי להרים את המשטח הזה, זה מאוד מאוד כבד. ואז חשבתי מה לעשות. אין לי שום מכשיר שאני יכול להקציע את כל השולחן הזה ולהפוך אותו ליותר דק.
אז בניתי איזושהי מסילה. המכשיר הזה נקרא ראוטר, סוג של מקצוע שיש לו מין קרסמים כאלה, והנחתי אותו על מסילה שבניתי, ואת המסילה הזו בעצם אני אריץ על המשטח. אני אדאג כמובן שהמשטח הזה יהיה ישר ומפולס על הרצפה, ואני אתחיל להסיע את זה ויעבור על השולחן, בתקווה שאני אוכל להפוך את השולחן לדק יותר, כי פשוט אני לא יכולתי להרים אותו. אז הנה הכנות אחרונות ואני יוצא לדרך. אני אעשה את הכל בהילוך מהיר, אבל אתם בסופו של דבר תראו את השולחן הזה אחרי שהקצתי אותו, ופשוט פס אני מוריד ומוריד ומוריד ומוריד, חתיכה חתיכה חתיכה. ובסופו של דבר המשטח נהיה דק יותר, ויכולתי סוף סוף להרים אותו. אבל אני פשוט מאוד אוהב עץ עבה, יש לו יותר נוכחות וכוח, אז אני חשבתי מה לעשות. ופה אני חוסך מכם את התהליך, אבל אני בניתי איזושהי מסגרת לשולחן, שבסופו של דבר כשזה יישב בתוך הברזל כן יהיה הנפח והעומק, אבל לא יהיה המשקל, כי בעצם אני רק מסגרת מסביב יצרתי. אני שם שמן עכשיו שמחיה קצת את העץ. קדימה. חברים, השולחן הושלם. אני מצטרף. אז מה אני רוצה שתיקחו מהפרק הזה, שעסק במחשבות על שולחן? תחשבו על דברים ישנים, תחשבו על מחזור, תחשבו על מה זה לזרוק משהו. לפני שאתם זורקים משהו, תחשבו אם אפשר להפוך אותו אולי למשהו אחר.
תחשבו עם החומר שבתוכו, שמתחת לדבר שנראה בלוי, שאם אולי הייתם מסירים את החלק העליון שלו, הייתם מגלים שהוא אולי יהפוך למשהו אחר. אבל מבפנים, החומר, הנפש, הרוח, היא חיה לגמרי. תעתיקו את זה לכל דבר. תעתיקו את זה לבני אדם. תחשבו על עצמכם. אם יש לכם משהו שהייתם רוצים לחדש בתוככם. הכלים הם אחרים, אבל המשימה היא אותה משימה. אז קדימה, צאו לדרך, ניפגש בפרק הבא. ולא לשכוח, לא לשכוח. מה לא לשכוח? להירשם לערוץ, לעשות לייק, לשתף, וזהו.